זה משחק, משחק מתוכנן היטב, שלא כמו בחלומות, אתה צריך לנוע, לנוע ומהר, מיש הצלפים, מיש המחשבות, בהפרשות כאב, בתעלות של המוח, מניאק גדול, מי שהמציא אותו באיזה מעבדה שם בגיהנום של מנכ"ל הקומבינה. הבשר החי דומם לבסוף כולנו, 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 גם אתה גלעד רוט, כולנו, גם אני מתי שמואלוב, כולנו, גם אתם קהל נכבד, נרד אל הבור, לגינה הגדולה, עצמות, עצמות, זכר ונקבה, עצמות לא עושות בלגן, עצמות לא נלחמות, מספידים אותם לפני השינה הגדולה, והולכים הביתה לראות סרט, עכשיו לחייך. לראות סרט, עכשיו לרקוד, זה הזמן לשמוח שאין סיבה רק בגלל זה, ובעיקר בגלל זה הקרבים ונחשים האדמה הזאת עם הצמיחה, הקרבים ונחשים האדמה הזאת עם הצמיחה, מגדל בבל, עזריאלי, קומה 58, שוטף כלים סיני, צונח מלמעלה על המדרכה, דבקו לו דוח על התאבדות בפומבי, שבועיים לא נרדם אחרי שקיבל מכתב מסין הקטנה. אשתו הפילה בחודש השביעי להריונה, אז קנו הגרלה, כרטיס להגרלה, קנו כרטיס לטיסה בביזנס, ישר, ישר, ישר לגן עדן, כיסא מזהב ליד הוד מלכותו, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אני שוכב לי על הדשא, מונח על הירקון ומעשן סיגריה, כלב אפור מרחלח לי את הרגל שדרכה על חרה של כלבה מיוחמת ומתקדם אל עבר המים בזהירות, מביט בבבואה שלו שמשתקפת במים, עיניים עגולות צהובות ושיער מדובלל, גם אני כמוהו טועה והולך משם, הולך משם, עשן מסלסל מאחוריי, דל סיגריה נשאר לבד. הנה זה בא ערב ראש השנה, אני בולע כדורי הרגעה בדבש, אני יונק מהפטמות של החיים, אני נושם את הירח, איזה גודל הפטמות של החיים האלו, איזה פאר, איזה פאר הפטמות של החיים האלו, אני בולע אותם בהינף יד, אחד כתום, שניים לבנים, ואחד שלא יודע לישון. אומרים לי, גבריאל יקר, אתה חייב לעשות משהו עם עצמך, תנסה להקשיב לגוף שלך. אז לקחתי איתי חוברת צבעונית של המון כוס פעור והרבה שדיים כמגדלות, והלכתי לאונן בשירותים הציבוריים של התחנה המרכזית החדשה בתל אביב, בצימר. אתם מכירים את זה? לא באמת, אתם מכירים את זה? עם כל המשחק המוקדם הזה של לדפדף ולבחור מבין כל התמונות הצבעוניות המסחררות תוך כדי עיסוי מפנק של האבדר המפנק, אתם מכירים את זה? תגידו את האמת. רון, אתה מכיר את זה? רון, רון, תקשיב לי עכשיו, אתה מכיר את זה? שאם היה יכול לדבר, האיבר שלי בטח היה נובח בהתלהבות, למראה כל ההתלהבות וההתגלות המופלאה הזו. אני אוהב את אלה שמסתכלות ישר בשן בעיניים, כשריבת אהבה זולגת על פניהם, ככה אפשר בשנייה אחת לדפדף הלאה, שיעלבו. בכל זאת אני גבר של הרבה נשים, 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 אני גבר של הרבה נשים. ככה שבסוף הן מקבלות את זה בהבנה, אחרי שגמרתי על הדופן האסלה וקצת על הרצפה, התכופפתי כיפוף רציני והצמדתי את האוזן לזין הצמוק והדביק שלי, שמעתי חדשות בערבית וקצת גלגלץ, נמאס לי, אז סגרתי את המכנסיים והלכתי. הגעתי לבית שלי, הצעתי לעצמי סיגריה, הצעתי לעצמי סיגריה.
והבאתי לנוף שנשקף מהטריסים מהתחת, כלוב ענק מבטון בברזל על רצפת הבטון, שרוע גבר, פגר בשלולית של ערק ושתן מהפיצוצייה, מכנסיים אפורים, מעלה ריבוק תוצרת אמריקה רפיח, פאור, בלי שיניים, בפינת הכלוב עומדת, נשענת, קורסת, 30 קילו גברת זונה מקומטת, צבועה בצבעי מלחמה, לפתות את הקופים האלו שמביטים בה וממשיכים הלאה. אתם שם, אתם ממשיכים הלאה. הידיים של המכוערות, חורים שחורים קטנים, הורידים של הסתומים, מתפקעים וגלתיים, השדיים כמותים וסגולים, גבר שלישי בחליפת ארמני, שלושה חלקים, יונק מתוכה, נוזל לבנבל וממסטל, ילד ערבי קטן מסתובב ביניהם, חסר מנוחה, מנסה למכור להם בסמים צבעוניים, ילד ערבי חסר מנוחה, מנסה למכור להם בסמים צבעוניים במחירי מבצע לחג של היהודים. אחד כחול, השני צהוב, ואולי זהו בר כפו בצמצנת פח, תינוק חייכן ובלונדיני. להפשיר במיקרו ולשלוח לגן. להפשיר למיקרו ולפתוח לגן. להפשיר למיקרו ונתקל לי המיקרופון. ירדתי למטה פה לפנות בוקר, לקנות סיגר, שוקולד וסיגריות. ראיתי מתפללים הולכים לסליחות. להסביר לאלוהים שאנחנו משתדלים לסלוח לו על כל הימים הנוראים שברא לנו, על כל הדמעות, הזעם, התסכול והייאוש. בראשית ברא האדם, בראשית ברא האדמה את האדם, בשנית ברא האדם את האלוהים, ובשלישית את המיקרוגל. בא המיקרוגל והתחיל לפתוח את הפה המסריח שלו, ריסקנו אותו והלכנו לגן החיות לחפש את סבא, ורק עלינו קליפות בננה. איך שלמלבנו, הלכנו עמוק באדמה, קבעו שלט, קוף, ואף אחד לא בא לבכות לו, לבקש ממנו, לנשק את החול שמעליו. אתה יושב כפור על כיסא חי, המצד הזה אף פעם לא נגמר. מכוסים מרומים, יחפים כפופים, עוד יותר כפופים, זוחלים, זוחלים, נמלים צבעוניות, חגיגה גדולה, ואתה בעיצומה של המהומה הגדולה, כל כך הרבה רעש, ברזלים, להסיר את הדממה הטהורה והמעיקה. מייקל ג'קסון, פדופיל עם רישיון שעדיין לא נס לחו, מזדבק לו לענתו עם הילדים הלבנים של השכנים שחוזרים מהגן אחרי הצהריים, ומממן את הרעיתים, בדירה החדשה של ההורים המסורים שזולגת מהם דימה בחג מולד הבא להם לטובה. הם קונים לילד שלהם ויברטור פוקימון צבעוני שיהנה כשהוא הולך לשחק עם החברים בלונה פארק של מייקל הרזל. חבר'ה, יש מלחמה, ואצלי בחדר טנקים מסוקים, אנשים מרוסקים בסוריה, וסתם אבק ילדים שמתפזר לשמיים. ככה יעשה למילואיניק שהראיס חפץ בעיקרו, שרפתו והשלחתו לזבל. צועה צבועים מגוללת בדם ושתן פלסטיני מזוקק. ככה יעשו לאבדי של העבדים שלנו, שהמשטפים שלו שוצאים את הכלים ועושים לנו סלט ערבי טק טק. ותביא לי עוד קצת חמוצים, רותם, תביא לי קצת חמוצים, סלט ערבי, תביא לי קצת צ'יפס, רוטף, סלט, חינה, בלי בצל, עם אמבה, חתיכת בשר בגודל של פרה אדומה, שתבוא, תבנה את בית המקדש השלישי. כי אי אפשר ככה, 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 כי אי אפשר ככה. עם כל המצב והערבים והשואה והארנונה והמשכנתה והאלבי וכל הקוסיות האלה שעושים אותך שפוף ומיואש, ואבא מזדקן והכדורים מנפחים לי את הבטן, ואני כבר מת מתחת לאדמה. הזקן הכתום שלו הפך אפור, שיניים שלו נושרות, הגב שלו שבור, לא יודע איך לדבר, אני לא יודע איך לדבר איתו, אני לא יודע איך לדבר איתו, לספר לו על השמש הלבנה שמעל הברבנל, על הימים האלה, על הצבע החול החדש הרור על הקיר בבית שלי, שהריח שלו גורם לי להקים מהזיכרונות ריח של מוות מפלסטיק.
ימים חלולים של הראש בין הידיים, של תינוק מת בבטן, של שיטוטים בעיניים נפוחות, וגוף כבד מיוש מביל, וכדורי הרגעה לסוסים סופניים. אבא מזדקן, אמא מזדקנת, ואחים ואחיות מזדקנים. אז היה, אז היה מטורפת, ובינתיים נוכל קצת שווארמה אצל נימר. דוגמניות, דוגמניות שמקיאות את הקוסקוס בלילה, מוכרות לנו קרם פנים נגד קמטים, שלא נתקייר ככה בפוטיומיות באמצע החיים, שלא יבוא לנו שיער לבן, שלא יבואו לנו קמטים, וילגו לנו ילדים קטנים ברחוב עם הם 19 דבוק להם לפי הטבעת, אנסים בחליפות מחייכים חיוך רכוב, מחייכים בינינו זכוכים בלילה, מעוננים על ילדות יפניות וסרטים כחולים זולים. אני מכיר כל כך הרבה מאלה, אני מכיר כל כך הרבה מאלה, אני מכירה כל כך הרבה מאלה, כל כך הרבה ראיתי ומכיר, והם לא ישלמו על זה אף פעם, נשארו עם הזין המסומם שלהם עד שילכו לקבר. משפט צדק? משפט צדק? משפט צדק? אם יתפסו איזה עונש יקבלו? תוך שנתיים הם בחוץ וכולם שותקים ומחייכים, תוך שנתיים הם בחוץ וכולם שותקים ומחייכים אליהם בסופר, שהם סופרים את הנקניקיות שלהם והקבב שלהם בסל, והקורבן והקורבן מקריב את עצמו על המזבח יום יום, לילה ולילה, שעה ושעה. כל כך הרבה מאלה אני ראיתי ומכיר, כל כך הרבה מאלה אני ראיתי ומכיר, כל כך הרבה. תמשיכו לקרוא את הורוסקופים שלכם, תמשיכו.